ידידיי מצביעי הליכוד, אני צריך שתביאו אתכם עוד שלושה מצביעי ליכוד אל הקלפי, ואני אסביר לכם למה. יש לנו הזדמנות היסטורית להקים ממשלת ימין חזקה ויציבה. ממשלה שתפעל למען כל אזרחי ישראל, ותנהיג את ישראל בזינוק כלכלי אדיר אחרי הקורונה. זה או ממשלת ימין יציבה וחזקה שלנו, או ממשלת רוטציה כושלת של לפיד, גדעון ובנט, שרק תיקח את ישראל אחורה. כמו שהייתי אובססיבי לגבי החיסונים, כך יהיה אובססיבי כדי להזניק את הכלכלה שלנו ולהפוך אותה לכלכלה הצומחת ביותר בעולם אחרי הקורונה. כבר חילצתי את ישראל פעמיים משני משברים כלכליים, אני אעשה זאת שוב אם תבחרו בי. אבל כדי לנצח בבחירות האלה, זה לא מספיק רק להצביע, אני צריך שתביאו אתכם אל הקלפי עוד שלושה חברים ובני משפחה שיצביעו לליכוד. כדי לעשות זאת, אני מבקש שתירשמו עכשיו באתר שלנו, אנחנו נהיה איתכם בקשר, נזכיר לכם להביא את החברים ביום הבחירות ונסייע לכם לשכנע אותם. יחד ננצח בענק.